אנחנו דובונה, אכפת לי, כל כך נפלטתי, כל דבר אכפת לי. אני רוצה להיות דובון, אכפת לי, ולעשות הרבה טובות. אני רוצה להיות כמו חמלה, פחות. באמת? באמת. להיות כמו דוב כיף, כמו הוא טוב לב, ולאהוב כמו דוב אוהב מאוד. להיות רחב לב, וגם נדיב לב, היה דובון, אכפת לי, מאושר מאוד. אנחנו דובונה, אכפת לי, כל כך נפלא להיות דובון, אכפת לי. אוהבתי כל הלב את מי שבא לי, ונעזור לכל אחד תמיד. לא רוצה להיות טבח או שוטר תנועה, לא רוצה להיות נגן בשופר תרועה, רוצה רק דובון, אכפת לי להיות. רוצה להיות דובון, אכפת לי. השמש זרחה מעל ארץ אכפתיה, ודובי אכפת לי מתעוררים, מוכנים ליום החדש, כשבליבם אהבה ודאגה לזולת. צריך למהר, אני לא רוצה לאחר לפגישה בארמון הלבבות. יש לי הרגשה שמישהו אי שם זקוק שיואבו אותו היום, ודוב לב טוב מוכן למשימה. אליזה הקטנה משוכנעת שמפלצת מתחבאה בארון שלה. כבר שלושה לילות שהיא לא מצליחה לעצום עין. נורא והיום. ליזה חברה בנבחרת הכדורעף של בית הספר. איך יהיה לה כוח לעסוק בספורט אם היא לא נחה בלילות? דוב אלוף צודק. כל אחד חייב לישון ולנוח בלילה. אם כך הסכמנו, נדיבי דוב, לילה דוב, אריה מצלב ואני נבקר בביתה של ליזה ונוכיח לה שאין לה סיבה לפחות מהחושך או מהארון שלה. אבל אמא... די, ליזה. כבר דיברנו על זה בעריכות. אין לך כל סיבה שהיא לפחוד. אבל יש בארון... אבא כבר הראה לך שאין כלום בתוך הארון. הלילה את חייבת לישון, ליזה. אני אשתדל, אמא. אמא, אמא, בואי! אל תדאגי, ילדונה, דודה כפור תחזור בקרוב! טוב, טוב! ליזה הקטנה לא תעצור עין גם הלילה! לא אחרי שהפחדתי אותה כהוגן! ואת בטוחה שהוריה לא יודעים שהיית שם? בטוחה בהחלט! הייתי בלתי נראית עד שהם יצאו מהחדר! סוף סוף! מראת הקסם שלי! והקרח נלקח מהיסודות שמתחת לטירה שלך? כן, דודה כפור! הקרח הזה ספג את זרמי הרוע שלי במשך שנים! ועכשיו... המראה מוכנה. התבונני ואראה לך איך היא פועלת. הן כבר לא ציפורי שיר אוהבות, נכון? מראת הקסמים יכולה להפוך יצורים למשהו מנוגד לאופייה? בדיוק. אני לא רוצה להרגיז את אבא ואמא, אבל אני יודעת מה ראיתי. לפעמים דברים אינם בדיוק מה שהם נראים. אני מקווה שאתה צודק. גם עכשיו אינני מאמינה למראה עיניי. אנחנו חברייך, דובי אכפת לי, ובאנו להעניק לך אהבה. גם הורייך אוהבים אותך, לכן עלייך להרגיש טוב. לא קיימות בעולם מפלצות, ליזה. אם תביני את זה, לא תפחדי עוד לעולם. ועכשיו הרגעי בבקשה, ואני אתן לך מנה של אומץ. אומץ לב! אני באמת מרגישה קצת יותר טוב. אבל באמת ראיתי מפלצת, אני נשבעת. לפעמים כשעייפים מאוד, הדמיון משחק משחקים, ואז נדמה שרואים דברים שאינם קיימים. אבל היא הייתה כאן, בתוך הארון. לב אמיץ, אבא נראה לליזה שאין כלום בתוך הארון. אין כלום בארון הזה מלבד... מפלצת כמוני! אוי, לא! זה פרופסור לבקר. האחד והמיוחד. תראה את עצמך באור אחר. באור קר.
שיער. אוי לא, ליזה צדקה. באמת יש מפלצת בארון. לב אמיץ, זה לא מתאים לך. אבל בעצם, אל תפריע לי. כל דוב אכפת לי דואג לעצמו. זה פועל, זה פועל. כבר לא כל כך אכפת להם. בואו נחזור לארץ אכפתיה. המקום הזה נמאס לי. מוזר, אני לא עייף בכלל. תקור רגע, ומה יהיה עליי? אין לנו פנאי לטפל בבעיות שלך. אני מפחד לטוס ברכב הענן. יופי, ממילא אין לנו מקום בשבילך במכונית. טוב מאוד נדיבידוב, אל תהיה נדיב. החברים שלנו השתנו ועלינו לעזור להם. אריה לבמיץ אמר שלפרופסור לבקר יש מראת קסם מפחידה שגרמה לזה. רקון נבון, אתה יודע איך לבטל את השפעתה? קודם כל אני חייב לבדוק אותה. אז נלך כולנו לטירה של פרופסור לבקר. עתיד דובי אכפת לי תלוי בהצלחת הפעולה. בכלל לא היה קשה לחדור לתוך הטירה. אולי יותר מדי קל. מה כוונתך רק הוא נבון? אתה חושב שאנחנו בסכנה? ציפינו לכם! היא ציפתה לנו! בדיוק! הייתי שם כשנחתתם, בלתי נראית לצדכם, והייתי שם כשנכנסתם לטירה, ואני אהיה שם כשיכניסו את כולכם לכלובים! אתם יכולים לברוח ממני! אבל לא תוכלו להתחבא! ובכן, שלב ראשון עבר בהצלחה. דובי אכפת לי הרחיקו אותה מהסדנה. ועכשיו, אם רק אוכל להעיף מבט במראה הזאת... נראית כמראה רגילה, ואין לה השפעה מיוחדת עליי. אולי פרופסור לבקר משתמש בה רק להטעיה. פרופסור לבקר הצליח להטעות אותך. בוודאי לא חשבת שאשאיר את המראה האמיתית בלא השגחה כדי שתמצא אותה. ועכשיו, ידידי הנבון, שאלת השאלות היא, כמה זה שתיים ועוד שתיים? שתיים ועוד שתיים? שתיים ועוד שתיים הם שלוש. שש? שמונה? מה קרה? האם הרקון הנבון נהיה פתום לטיפשון? אנחנו נציל אותך, הרקון הנבון. ספירה לאחור, דובוני אכפת לי, קונו. שלוש, שתיים, אחת, קרן אור. הפעם לא תצליחו, אכפתניקים. הצלחתי, הצלחתי, לדובי אכפת לי בכלל לא אכפת. כלום לא יעזור להם, הם בדיוק כמונו עכשיו. סוף סוף יהיה מי שיעזור לי כאן. מהר פרופסור, נכניס אותם לכלובים. לא, נשאיר אותם בחוץ. אני רוצה להנות מהם. לא אכפת להם להישאר כפי שהם עכשיו. אני לא זוכר את הדרך מחוץ לטירה, קוטר. אל תדאג רק הוא נבון, יש לי מצב רוח כל כך טוב שלא אכפת לי לעזור לך. אתה נראה שמח פתאום, זה בכלל לא דומה לך. זה מוזר, אבל אני במצב רוח מרומם במיוחד. ויש לי רעיון איך לעזור לחברים כדי שישמחו גם הם בשמחתי. בוא איתי. פרופסור לבקר, אינני מוצא את יתר דובי אכפת לי. דודה כפור מכניסה אותם לכלובים שלהם. בוא איתי טיפשון קטן ויצטרף עליהם. מצאתי רקון נבון. מה מצאת? המראה שלי? החזר לי אותה מיד. למזלי, החבר שלך טיפש מדי מכדי להבין את סוד המראה. אולי זה יעזור לו להבין. קרן אור. כמובן, איך לא חשבתי על זה?
מביטים בצד האחורי של המראה, השפעתה מתבטלת. מהר, עבור על פני כולם רק הוא נבון. אני עייף פתאום. היי, אתה! החזר לי מיד את מראת הקסם שלי. הנה המראה שלך. 3, 2, 1, קרן אור! לא! הפכתם את המראה שלי! אני אעניש אתכם על כל מה שעשיתם לפרופסור לנקר! לב שפי, אמרתי לך לא להשאיר את הדלת למרתף פתוחה! איזה לילה יפה! נכון לילה טוב? לילה טוב! לילה טוב! לילה טוב, לילה טוב! חבר אמיתי נרכש ביושר, שיש הרבה זה טוב יותר. אין דבר נפלא כמו חיוך של אושר אשר מופיע על פניו של כל חבר. אם רק תאהב מאוד, תדאג מאוד, יהיה לך אכפת מאוד, ותעזור מאוד מכל הלב. תראה שבוקר, ערב וכל זמן יתווסף לך חבר אוהב. מכל חבר אפשר ללמוד עוד, והוא עוזר גם לעבוד. חבר מסור, לזכור שיש גם ימים שאוהבים דווקא להיות לבד. אם רק תאהב מאוד, תדאג מאוד, יהיה לך אכפת מאוד, ותעזור מאוד מכל הלב. תראה שבוקר, ערב וכל זמן יש חבר אוהב ונאמן.